אבל אני נכנס עוד יותר, ואז כאילו, אם אני לא חושב בכלל, אני קיים, כשאני יושב, אני קיים, יש כאילו עומקים מסוימים, יש כאילו... מה זה הקיים הזה? אני מסביר לך עוד פעם. אתה שואל מה זה קיים, ואני עונה לך שאין הבדל בין קיים ללא קיים. אתה רוצה תשובה שאני אשקר אותך, אני אתן לך תשובה, אתה יודע מה זה קיים? קיים זה ישנו. אז ישאל אותי, מה זה ישנו? אתה יודע מה זה ישנו? ישנו זה ההפך של איננו. מה זה ההפך של איננו? נרוץ בלוקים. עכשיו אתה אומר, לא, אני רוצה שתיתן לי תשובה מוחלטת, מה זה קיים? אתה רוצה תשובה מוחלטת, מה זה קיים? אין הבדל בין קיים ללא קיים. באופן מוחלט, רגע, עכשיו. מזה אני יכול, אז אני... רגע, עכשיו איפה פה הבעיה? עכשיו זה כבר סיפרנו פעם, כבר פעם הסברנו שאין הבדל בין קיים ללא קיים. עכשיו אתה אומר, לא, אבל אני לא יכול לעשות עם זה כלום, מה אני עושה עם זה? נכון? קודם כל ספר לי את האמת. הנה, זמן לך את האמת, אתה רוצה את האמת? אין הבדל בין קיים ללא קיים, עכשיו בוא נתחיל... הנה, פעם ראשונה שהוא שמע ממני, אין הבדל בין יש להם, פעם ראשונה. לא, יש להם, אין הבדל בין קיים ללא קיים. נו, זה אותו דבר. אני אומר לך, אמיתי, אני בעיניי. רק את האמת. רק את האמת. כשמספרים לי סיפורים, אני הולך לאיבוד. כשמספרים לי, אתה יודע, יש לי קשר כזה קצר. כן, אני מספר לעצמי סיפורים, אני מספר לאיבוד. דבר. כן. לא, אם היית, אז למה לא להתחיל? אני שואל שאלה, תקשיב. בהכי קצר, אין הבדל קיים, לא קיים. זה אותו דבר. הנה, נתת לך את התשובה. טוב, שנייה, אז מתחילים את ההתחלה ממש, הוא בהכי קצרה, הכי מצומצמת שאפשר. עכשיו, בואו קצת נברח מהאמת. אם לא הבנת פה עכשיו, בואו נברח עוד יותר מהאמת. אם לא הבנת עכשיו, בואו נספר סיפור. אז אני מסביר לך. אז תקשיב, אני מסביר לך. כבר באת, אתה בא לדוקטור, יש לו ניסיון. אתה עכשיו נכנס לשיעור בפיזיקה, לדוקטור. אתה אומר לו, דוקטור, תסביר לי, אם אני אשים את זה ואת זה, מה יקרה? אז הוא אומר לך, אתה רוצה את התשובה? יקרה ככה. אתה אומר לו, לא מבין. אז הוא אומר לך, לא מבין, לך תתחיל ללמוד בכיתה א'. אתה אומר לו, לא, לא מוכן. אתה עכשיו נותן לו הנחיות, אומר לו, תראה. אני לא מבין, תרחיב לי טיפה את התשובה. ואם אני לא מבין, תרחיב לי עוד טיפה, תרחיב לי עוד טיפה. הוא אומר לך, לא, אתה צריך ללמוד את הבסיס. תראה, אתה רוצה את התשובה לשאלה? אתה עכשיו צריך לקחת כדור X. אתה אומר לו, לא מבין, הוא רוצה הסבר, אומר לך, אתה רוצה הסבר, תתחיל מההתחלה. אין, אי אפשר ללכת הפוך. אתה אומר, רגע, אתה מבין את הנקודה? אתה יכול להגיד שזה עוד ברור? כן, הנה יש לך פה, נכון. זה לא ברור. אז אני אסביר לך אותה, אתה רואה, אפילו זה לא ברור לך. אבל אפילו זה לא ברור לך, לכן אני מסביר לך פה. אני מתחיל, לא, אני רוצה שתביא משהו בגישה. גם אני אומר לאנשים בדיוק כמוך, אני אומר לו, תראה, תשאל אותי את השאלה, אם אני לא אבין תוסיף לי עוד מידע, אני לא אבין תוסיף עוד מידע, אל תתחיל עם התחילה בסיפור. בדרך כלל, אני רוצה להפוך. אני שואל את השאלה, אתה עונה, אבל אני אומר לך, תעצור, אני שואל שאלה אחרת. למה? אבל אני לא שואל שאלה אחרת, אני שואל שאלה כדי שתשתים לי את התמונה. כאילו, אני כמו ילד קטן, מה זה כיסא? הולכים כאילו להסביר. אני רוצה להסביר לך עוד פעם. יש שאלה. מולה יש תשובה. שאלה, תשובה. אני בפירמידה, אתה אומר לי, מה, תגיד לי, בסוף יש שם שלושה בתים או שניים, אני אומר לך, שלושה. עכשיו אתה נמצא למטה, אתה צועק, תגיד לי, יש שלושה, זה בכלל שלושה. עכשיו אתה אומר, לא רואה, תראה לי. איך אתה רואה לי, תתחיל לטפס מלמטה. מה זה אני אראה לך? בסדר. מה זאת אומרת עכשיו, איפה מלמטה? מלמטה זה השאלות האותנטיות. זה השאלות הבסיסיות יותר. מה זה לא תשפיעו שאלה אותנטית? לא. אני קיים? לא. מה זה קיים? שאלה פלצנית. למה? מה זה שאלה אותנטית? שאלה אותנטית זה לדוגמה כמו מה ששאלת עכשיו. מה זה שאלה אותנטית אחד? אתה רוצה את השאלה שלי? מה זה שאלה אותנטית? מה אני רוצה? מה אני יודע? לא, רגע, בוא נשאל יותר אותנטי. מה אני יודע? מה אני יודע? כן. מה שלמדתי? מה אני יודע? לא, אבל יש משהו שאתה תגידי. מה הידע שלי שלמדתי, שקראתי, ש... למדתי, את זה אני יודע, מה אני יודע? אוסף החוויות שלי, החוויות שלמדתי, הספרים שקראתי, החומרים שלמדתי. בוא אני אשאל אותך שאלה. בחיים, בצבא, ברחוב. אני אשאל אותך שאלה. אני אשאל אותך שאלה. אני אשאל אותך שאלה. אתה שואל קיים לא קיים, נכון? אם יצוותו אותך, חמך. כן. אתה תגיד אבל... אז גם אני שואל, הקיים זה אתה קיים? אני לא סיימתי להגיד, אתה משפט, אני מסביר עוד פעם. יצוותו אותך, זה כואב לך? כן. תגיד לבן אדם, אל תצבור אותי. עכשיו, מה כואב לך יותר? שצובטים אותך או שאתה לא יודע קיים לא קיים? מה כואב לך יותר? כרגע? לא, לא כרגע. אם עכשיו צובטים אותך, יפה, אז זה האותנטי שלך. אתה לא תבין, אתה רוצה להבין מה זה קיים לא קיים, אתה צריך לבוא כשאתה באמת רוצה.
אבל אם צובטים אותך, ויותר כואב לך שצובטים אותך מזה שאתה לא יודע מה לקנות. לא, אני לא נמצא במקום הזה, שהייתי במקום הזה לפני הרבה שנים, שאלתי, מה הטעם של החיים? זאת הייתה שאלה. נכון. זאת הייתה גם שאלה, למה לא שם לעצמי גדול בראש? ולמה עדיין אני רוצה לחיות? כאילו, אני כלום. הבנתי שכאילו מה הטעם 80 שנה? בסדר. אז זאת הייתה שאלה, אבל אני לא נמצא פה באותו מקום. רגע, מה הבנת ממני? מה? אתה הבנת למה התשובות שלי לא מספקות אותך? אני מסביר לך עוד פעם. התשובות ידועות, כתובות, נאמרו. מלא אנשים כבר סיפרו לך עוד לפני שפגשת אותי שבסוף זה אחד. מלא אנשים. השאלה הנשאלת היא, זה איך אתה מתחבר לידיעה הזאת. הבנו, עכשיו מה עושים עם זה? אני מסביר לך שצריך להיות אותנטי. מה באמת מציק לי בחיים? כרגע מציק לי בחיים שהנעליים שלי לא נוחות. זאת האמת, תגיד את האמת. מה מציק לך הכי הרבה בחיים עכשיו? זה שאתה לא יודע מה זה קיים? זה הכי מטריד אותך בלילה שאתה חולה? מציק לי שם מציק לי. לא, לא, רגע, שנייה, סתם, בעיקרון. להגיד, תקשיבי, תגיד לי. רגע, שנייה, סתם, אני מסביר משהו יתרוני. להגיד בהרצאה הזה לי, להגיד לא, זה בהפסקה. את רוצה להגיד לי משהו? כן. תגיד לי משהו. לדעתי, להיות קיים זה להיות בכאן ועכשיו. כי בכאן ועכשיו, כאן אני נמצאת בנוכחות שלי, בפיזי שלי, ברוחניות שלי, ברגש, בכל. לא מתעסקת עם העתיד, לא מתעסקת עם העבר, ברגיש את העכשיו. ככה אני מוכרשת את זה. לא, הוא לא שואל איך הוא יכול להיות קיים. הוא לא שואל את זה, לא, שנייה. תראי, הוא לא שואל איך אני יכול להרגיש שאני קיים. הוא לא שואל שאלה אחרת. הוא מנסה להבין שהוא אומר את המילה אני, מה זה אומר. לא, תראי, אם בן אדם היה בא, הוא אומר לך, תגידי לי, מה את חושבת? איך אני יכול להרגיש שאני קיים? את אומרת לו, תקשיב, אם אתה מתעסק בעבר ובעתיד, אתה כאילו לא קיים. אתה רוצה להיות קיים, תתרכז בהווה. בסדר? שנייה, שזה דומה למה שאני מסביר לו. אבל הוא שואל שאלה יותר פילוסופית, הוא שואל, מה זה נקרא אני קיים? לא, את מבינה זו שאלה אחרת. מה זה קיים? מה זה קיים? מה זה אני? כשאני אומר אני, מה הכוונה? הוא שואל את השאלה הזאת, מבינה? שואלת שאלה, אתה מבינה? עכשיו, מה אני מסביר לך? אני מסביר לך את מה שהיא אומרת, וזה אני אומר בשבילך שתהיה לך כבר מתחבר. היא מסבירה לך, אתה רוצה למצוא תשובה לשאלה, מה זה אני קיים? תתרכז בכאן ועכשיו, ולא בעבר עתיד. מה זאת אומרת? ברגע שאתה מתחיל לשאול שאלות של עבר עתיד, אתה משום שעזוב על התיק. לא, כי אני קיים, זה לא מעניין. אבל את לא אומרת, אני קיים. השאלה שהייתה מאוד בסיסית. קיים, לא קיים. אם עכשיו צופטים אותך, ותגלה תשובה לשאלה קיים, נפטרה לך הבאה שצופטים אותך. אז זה כאלה נשמע לשאול את השאלה הבאה. שכואב לי זה אומר אני קיים? שאני מרגיש זה אומר אני קיים? זה קיום? תשמע על את זה. לא, זה לא מוצא חן בעיניי, לא. אני מסביר לך עוד פעם. זה תחושה. אני מסביר לך עוד פעם. אם אני אתן לך תשובה, השאלה קיים לא קיים. מבחינתך, אתה לא שואל שום שאלה? לא. שלא צופטים אותך, זה שום דבר לא מציק לך. לא, אבל תקשיב, אנחנו עושים כאילו בדיום, אני יכול לכם להבין, אם אתה אומר לי, צפטו אותך, זה כואב, נכון? זה אומר שאתה קיים? אני אומר לך, נכון, זה כואב, יש לי תחושה. אבל זה עדיין, מי אמר שאם אני יש לי תחושה, זה אומר שאני קיים? כי זה רק תחושה. זה תחושה של המערכת, חם, קר, טוב, רע, בסדר, נעים, לא נעים, אף היה. מה, זה אומר שאם יש הבנה, זה אומר שאני קיים? התחושה, המחשבה, אומרת שאני קיים? תקשיב משהו, מסביר לך עוד פעם. זה תחושה. אני מסביר לך עוד פעם, אתה עכשיו צריך לקדוח בקיר. אתה מנסה, לא מצליח. לפעמים אתה אומר, רגע, אולי אני משתמש במקדח הלא נכון. נכון, אתה אומר, לא, אני רוצה להמשיך לקדוח. רגע, אולי המקדח לא נכון, אולי אתה בכלל להפוך, צריך לעשות. עכשיו, אני מסביר לך משהו, אתה בן אדם בוגר. מספיק שאני כבר חפרת, שאלת על זה. אני אומר לך, בוא תנסה דרך חלופית. אז תנסה להבין, אני לא אומר לך שאני מתחמק משאלה. אני אומר לך פורמלי שאני לא רוצה לך את התשובה. אני אומר לך, כבר נתנו לך אותה, וזה לא עזר. עכשיו אני אומר לך, בוא תנסה את האלטרנטיבה. יש עוד אלטרנטיבה למצוא תשובות. האלטרנטיבה אומרת לשכוח לרגע אחד את השאלות הלא אותנטיות, ולהיות בכאן ועכשיו. מה עכשיו אני רוצה? עכשיו תקשיב. עכשיו אני... אז אל תשאל, אם אתה לא רוצה כלום. לא, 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 תקשיב. אם עכשיו אתה לא רוצה שום דבר, הכל מושאר מבחינתך, המצב יכול להישאר איך שהוא כרגע לנצח. אם אתה מהסס, אנחנו בבעיה. תקשיב לי, אני לא דיברנו על זה. אתה שואל אותי מה אני רוצה, לא יודע. מי אני, לא יודע. לא, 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 בוא נשאל אותך.
לא יודע. אז מה אספק לך? אני יכול עכשיו להתחיל לדייק לך, כן, אני רוצה מיליון דולר, כן, אני רוצה אישה יפה, כן, אני רוצה ילדים, כן, אני רוצה וילה ובריכה. זה מה שאני רוצה? לא. בסדר. מי אני? אני, זה הגיל שלי, אני דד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 
אתה שואל שאלות שזה תופעה, השאלות שלך זה תופעה של הרצונות שלך. אני רוצה משהו ואני שואל. אני רוצה בית, שואל איך קונים. אני רוצה מידע, מה המידע, נכון? אבל זה לא המהות. המהות זה לא התשובה לשאלה קיים לא קיים. זה לא המהות. המהות זה לבדוק מה אני רוצה. תקשיב משהו, עוד פעם. זה לא משנה הקיים לא קיים. אני יכול להסביר לך מה זה קיים. פתאום יקפוץ לך, מחשבה שאומרת, אני רוצה לשכוח, ואתה תשכח ותשאל עוד פעם. אני מסביר לך, זה לא משנה הקיים לא קיים. לא משנה השאלה המפשטת. כן. כרגע היא לא משנה. כן. כרגע משנה להיות בכאן ועכשיו. עכשיו, אם מתוך הכאן ועכשיו תקפוץ השאלה הזאת, אז אני אתן לך את התשובה. לא, אני אדייק. אם תקפוץ, אם השאלה, מה זה קיים, לא קיים, תקפוץ מתוך הכאן ועכשיו, אז תבין את התשובה שלי. אבל אם אתה שואל את השאלה, מה זה קיים, לא בגלל שעכשיו מציג לך מה זה קיים. עכשיו טוב, אתה אומר עכשיו טוב ממך, לא מציג לי מה זה קיים. אז למה אתה שואל מה זה קיים? כי קראתי בספר ש... שכח את הספר, זרוק את הספר לפח, שכח כבר, תעקז בכאן ועכשיו. אתה אומר כזה דבר, בוא, אני מבינים שאותך. תעשה מפה. באמת תלך תוכל, אל תשנש. מי לא קרוב? תאכל כמה שאתה רעב. לא, אבל אמרתי שתהיה רעב ואז תצליח לאכול, ואז תצליח להקל את האוכל. אבל אני מבין שאם אני, סתם דוגמה, אני לא אוכל יומיים או שלוש, ואז אני אוכל קרקר, ומה זה יהיה טעים? אבל מה לעשות שאני אוכל כל היום? אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב. בוא תנסה להיות אמיתי עם עצמך. תקשיב, תקשיב משהו, תקשיב. אני במקרה מדבר על מושגים ששמעת אותם פעם. וזה אחד הדברים שעומד לך לרועץ, שאתה שמעת אחדות, נפרדות וזה, ואתה עדיין תקוע לי במה ששמעת פעם. עכשיו, אני מדבר איתך שפה אחרת לגמרי, שכח, תחשוב משהו חדש. תנסה, שב על הכיסא, תנסה לשכוח את כל מה שאתה יודע, תשכח את העבר, ואל תחשוב על העתיד. תהיה בכאן ועכשיו. יש חיסרון כלשהו? לא, אין. אין, יפה, אז אין בעיות. אבל תמיד, אם אני אבוא ואני לא שבוע על העבר ולא על העתיד, לא חסר כלום, נכון. זה ממצא, זה כמו סקיד אחד. נכון. ההווה הזה הוא גם לא קיים אף פעם. זה קרס, זה... אם אתה תמיד חכם, פתאום אתה מתחכם. אבל זה אני יודע, זה אני משחק שלך. אז תעשה את זה כל היום. אז תעשה את זה כל היום. זה טוב לך? זה טוב לך? שם זה היה כאילו מקלט שלי. אז למה מקלט? שתגיד שמה גן עדן. לא, מה זה גן עדן? אני לא מבין את הדברים האלה, גן עדן. למה אתה קורא לזה מקלט? מקלט זה נכון, בשפת ציון, זה לא שפה שאתה תקשיב. אבל זה המקום שאישים דומה, אני יכול עכשיו ללכת, תכניסתי שנה לבצורה, עושה סתם דומה. תן לי לשבת ככה, מה, מרגיש כאילו הוא מולד, אני לא פה. בוא נעשה ניסוי. איך אני אומר? מה, זה תענות, זה הרגשה... למה אתה צריך אוכל? עכשיו תקשיב, בוא נעשה ניסוי. אתה רוצה להגיד לך, אני עוד אבל. לא, רגע, לא, לא, לא משנה לי מה הוא מרגיש. אני מסביר לך, יש חוקיות, אנחנו בצמצום, יש חוקיות. אתה תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם, תעשה ניסוי בבית. שאתה יכול להתחיל אותו גם עכשיו. סתם, אני אעשה, תעשה ניסוי. תנסה לשבת על הכיסא, ולא לחשוב על העבר ולא על העתיד. אם זה מספיק טוב, חד שאלה בזה. זהו. וסיימנו. זה טוב חד שאלה בזה. קופץ רצון. לא. נסה. תנסה. אל תגיד לי נו. זה אני עושה. ניסית? ניסית? כן, אני יכול לעשות את זה. אז למה הפסקת? אני יכול לעשות את זה. אז למה הפסקת? אני יכול לעשות את זה. אז למה הפסקת? אה? למה הפסקת? יכול לעשות את זה לבקי קצרים. למה? אני שמת לב שאתה לא עונה למה ששאלתי. לא יודע, איזה תשובה? מה, הייתה תשובה שאני לא יודעת לענות לך? לא, אתה... מה זה למה הפסקתי? כי אתה זז. אם אני כאילו לא זז, ואני כאילו בהתמקדות ובהתבוננות, אז אני יכול להיות ככה, אני יכול גם לא לחשוב להיות רק עד של עצמי. זאת אומרת, ג'ו, זאת אומרת. אבל אתה, זה מה שאני אומר, מה שאתה רוצה תהיה? אתה מחוק, לא, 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 אין עד. אתה, את כל מה שאתה יודע עד אותו רגע אתה מוחק, את כל מה שאתה חושב שיהיה אתה מוחק, אתה מסתכל רק על רגע אחד. תנסה. נו. תשאל ככה. אל תזוז. עכשיו, אם זה מושלם, תשאל ככה, למה לשנות? תקשיב, אנשים מפנטזים לצאת לפנסיה.
מפנטזים לצאת לחופש. הדבר הקשה ביותר בחיים זה להיות בחופש. הקשה ביותר זה לשבת ולא לעשות שום דבר. זה יותר קשה מאשר לעבוד כל היום. תבין? עכשיו, אני בין המפנטז, על מי שיהיה לי הכל שאני אוכל לא לעשות שום דבר. ואז יש לך הכל ואתה, לא יכול לעשות, ואתה יכול לא לעשות שום דבר, ואתה מה זה לא רוצה לחיות? כי לך מה לעשות? עכשיו, תצליח לפצח את המחסום הזה. תשאל את עצמך, למה כשאני יושב על הכיסא, למה אני לא יכול סתם לשבת? אתה רואה אבן, הוא לא זז, המון שנים הוא פה תקוע. נסה לעשות השתרבות צורה עם אבן. הוא עומד, עד שהוא לא זז, אני לא זז. אתה מסתכל לו בעיניים, בלבן של העיניים. אתה אומר לו, קיר, בוא נראה מי שדר קודם, אני או אתה. אם הוא לא זז, אתה אומר לו תחרות, מי יזוז, מי ישבר ראשון שיזוז קודם. לא, אני מדבר ברצינות. דבר רצינות. זה לא בטח. משהו דומה. אני שואל שאלות רציניות. אבל זה רציני, ישבתי 10 ימים. לא זזת, לא זזת 10 ימים. זה לא שמור זזתי, היום. למה זזת? לא. לא, אני שואל ברצינות. תתבונן בזה. שכח לי קיים, לא קיים. זוב קיים, לא קיים. לא יודע, אני עושה משהו עושה. אז יפה, יפה. אתה מבין שזה יותר חשוב מאשר קיים, לא קיים. מצוין. אז זה עוד הכל, דברים שקורים כמו יש מים, למה אני פתאום חושב, למה פתאום אני רוצה, למה פתאום כואב, וזה בא והולך, בא והולך, בא והולך, מה? תמרים, אני אשאל שאלה אחרת, אני אשאל שאלה אחרת. כשאתה נכנס למצב שאתה מתרכז ברגע הזה, יש בעיות? לא. זה מה שאמרת. אתה מסכים איתי שהבעיה היא בכך שאתה לא מסוגל להיות ברגע הזה. זאת בעצם הבעיה. כי אם כשאני ברגע הזה טוב לי, וכשאם אני יוצא מהרגע הזה מתחיל הברדק, עד שאני מתעייף אני חוזר למקלט, זאת אומרת שהבעיה במנגנון שלא מצליח להישאר שם. זאת הבעיה. זאת הבעיה. רגע, רגע, רגע. וזה צריך לבדוק. לא קיים, לא קיים. אם אני הולך איתה לפי זה, אז בסדר, כן, אני יודע, נגיד, כאילו, בוא נגיד, להיכנס לתוך עצמי, נקרא לזה בסדר, ולהיות ברגע של ההווה. אבל אם אני עושה פעולה, זה בבורח. אבל למה שאתה עושה פעולה? זאת שאלת המפתח. אה? שאלת המפתח היא, למה אתה עושה פעולה? זאת שאלת המפתח. אין לי שאלת שנמצא. אז את זה תבדוק. לא, לא, הופ, הופ. שנייה, אני יודע ככה, אני יודע שאני עייף, אני הולך לישון. אין, עוד פעם. שנייה, אבל אני יודעים, איך אתה חושב כאילו שאני אדבר איתך? זה לא קשור אליי, אני עייף, אני הולך לישון, זה לא אחי. אתה בטוח שזה לא קשור אליך? כן. רגע, רגע, רגע. שיש לי תחושת רעב, אני אוכל, שאני צריך את השירותים, אז אני הולך לשירותים, אני לא קובע לעצמי, עכשיו תראה את השירותים. אתה לא יכול להתנפל, אתה יכול כאילו להתנפל על גבול מסוים. יש לך רעב, אתה מרגיש תחושת רעב, אתה יכול לדחות אותה על איזה גבול מסוים, ואם תדחה איזה גבול מעבר לזה, אתה תמות. אתה עכשיו, מה אתה טועה? יש לך בחירה. רצונות, שנייה, יש רצונות. רצונות שזה כאילו מעין מחשבות, אתה חושב, אני צריך אהבה, שיהיה לי טוב, אני אביא ילדים, שיהיה לי כסף. זה משהו כאילו מחשבתי יותר, בסדר? אבל עייפות, ללכת לאכול, שחם לך וקר לך, כאב ועונג, זה תחושות שזה פיזי, זה של הגוף. זה מערכת אחרת. אני מסביר, רגע, זאת אומרת שכשאתה מתרכז בכאן ועכשיו, זה לא פותר את כל הבעיות, יש עוד חלק נשאר. שמה? אם אתה עכשיו מתרכז בכאן ועכשיו, אני שואל שאלה פשוטה. שמה? אתה עכשיו אמרת, אני רוצה קודם כל להבין, כשאתה מתרכז בכאן ועכשיו, יש לך בעיות כלשהם, אז מה, אז למה שלא תישאר שם? אני לא חושב שם יותר מדי זמן, חושב שם 10 שניות, דקה, שתיים. אז בוא נבדוק את זה. אם אני אגזים ואני אהיה במצב מדיטטיבי, אז חצי שעה שם. יפה. אז בוא נבדוק את זה, איך אתה יכול להישאר שם לנצח. נו. מתאים לך? לא. מה זה? מה זה? אבל אמרנו שכשאתה שם אין לך בעיות. לא אמרנו שכשאתה שם אין בעיות. כשאתה במדיטציה הזאת, יש לך את השאלה מה זה יעזור להיות במדיטציה? אני שואל. זו עושה רק עוד תחושה. מה ש... תקשיב, מתי בוא היום תענה למה שאני שואל. שאתה נמצא בתחושה של כאן ועכשיו. האם זה משעמם אותך כשאתה שם? אתה בכאן ועכשיו, יש בעיה. אני עוד שם ככה כל תמיד? לא, לא, כשאתה עובר לך. זה הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב לך? כן. אז מה אתה מתלונן? לא יודע מה זה יותר טוב. למה? אני רואה שם היום, אני יכול לשחק. רגע, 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 זאת אומרת שכשאתה בכאן ועכשיו החיים משעממים לך. זאת אומרת שכשאתה בכאן ועכשיו החיים משעממים לך. יש צבע אחד בלבד, יש לך כלום. תגיד לי, תענה למה שאני שואל, משעמם. משעמם? לא יודע מה זה משעמם. אתה לא רוצה אותם, אתה רוצה משהו אחר. עד גבול מסוים, עד שאני כאילו מתמלא, כביכול. מתרוקן. מתרוקן, מתמלא את איך שאתה רוצה את הדבר. כן, טוב, מתמלא, נו. נו. אז זה נמאס. ואז אתה עושה משהו אחר.
עכשיו השאלה היא, אני שואל אותם, האם אתה מוכן להיות במצב של הכאן ועכשיו לתמיד? תערוג אותי וזה לא צודם. תענה למה שאני שואל. זה משעמר, אתה אומר לי, יש את כל הצבעים בעולם, אתה מוכן להיות בצבע אדום? אבל כשאתה שם אתה לא יודע שיש צבע אדום. כשאתה שם אתה לא יודע שיש את כל הצבעים שבעולם. כשאתה שם אתה שם. לא, אתה שואל אותי כאילו שאלה, אז אם כולם רוצים להגיע למקום הזה, לרגע של הכאן ועכשיו, להיות שם כל הזמן, לא, אני לא רוצה להגיע לשם. אז זאת אומרת, רגע, רגע, זאת אומרת שאנחנו גילינו שאתה לא באמת רוצה להפסיק לסבול. כי בכאן ועכשיו לא סובלים, בכלל. אבל זה לא קיים. לא מעניין, אני מסביר לך עוד פעם. בכאן ועכשיו לא סובלים, בלא כאן ועכשיו סובלים. עכשיו אתה אומר, לא מתאים לי לא לסבול. לא, אני מסתכל איתך עוד פעם, אני רוצה בכאן ועכשיו לסבול ולא לסבול, בסדר? יש לך כזה. אני לפעמים שקוראים לי דברים, פעם האם הייתי מתעצבן, נראותי כאילו פול קולי וזה, וכאילו לקחו ליד את הצעצוע, אז זהו, כן, קצת גם בעשר, אז אני אסתכל לעצמי, יואו, אז התנסות.